שלום, אני אילה. אני פז. אני יאללה. מאי. דוד. לינוי. אני נפר. אנחנו בקומיוניטי מאמינים שהדרך לחברה טובה יותר מתחילה בחיבור בין אנשים וטכנולוגיה. בכל שנה אנחנו מארגנים תחרות פיתוחים טכנולוגיים שמתמקדת בבעיה חברתית אחרת. בתחרות האחרונה עזרנו להקים 10 מיזמים חדשים שעוזרים לאנשים עם מוגבלויות, שעוזרים לעבודה של עמותות, לילדים אוטיסטים, להאכיל רעבים ותורמים לאיכות הסביבה. זה מטורף כשחושבים על זה. 10 מיזמים ב6 שבועות. השנה אנחנו מתמקדים בסבא וסבתא. התרומה שלכם לתחרות תעזור לסטודנטים המבריקים ביותר בארץ לפתח פתרונות שיגיעו עד לסבא וסבתא שלכם. אנחנו מוכנים לצאת לדרך ומחכים רק לך. רק לך. רק לך. רק לך. רק לך.